ההרחקה שם של ירדן, סגיב, והנה הזדמנות למתפרצת, דנמקה ממתין שם, מה זה ממתין? רץ פנימה כדי לקבל את המסירה, זה הולך לסגיב, אבל הוא מחמיץ כאן את ההזדמנות, עדיין זה לא נגמר, עדיין זה לא נגמר. טעות כאן הייתה מצידו של משפטי לבות מכאן, אבל הנה צלי שם, ועוד הצלה גדולה של ליפשיץ, אבל היה נגדל, היה נגדל. אבל יש קרן. זה המהלך האחרון של המשחק, ללא ספק. אולי להיות פנדל, איך תדע? ליפשיץ לוקח את זה. גם הפעם, גם משפטי, לא מצליח להפקיע. שריקת הסיום, מכבי תל אביב 3, ירומיני רמש השרון 1, מכבי... משחק עם שריק חצי חלוץ, חצי קו ימין. עוד כדור מסובב לרחבה, מעובר שם את כולם. פנדל! כדור עונשין מ-11 מטר! עובר שם את קו ההגנה. האם משפטי, אבל מסירה לא טובה. יוסי שמחון גוער בו, רצה את הכדור לרגל. צדק, מכבי מופתעים מהפנדל. הכדור הזה בחוץ. ניקולה סולסק. אז לחץ הרבה פחות טוב ממה שמכבי תל אביב הפגינה נגד מכבי חיפה, והרבה פחות מלהב. עבודת הגנה טובה שם של אלון נצר. הנה, ביקשת לחץ, קיבלת. זה קולות של לחץ, זה לחץ שהקו השני של... בגלל שהאחרון בין שתי הקבוצות היה כשרמת השרון הייתה בליגת העל לפני שנתיים, קצת יותר, זה נגמר כאן ב-3-0. 25 דקות מהפתיחה, 1-0 למכבי תל אביב. אותו פנדל של ברק יצחקי אחרי שריקה מוזרה משהו של אלי חכמון שלו לנגיחה היה מושלם. הכדור הזה לא מגיע, ברק יצחקי ניסה להריץ שם את בן בסק, אבל הוא לא מוותר. איפה זה נגמר מבחינתה של מכבי תל אביב? אחד מהם השתלט עליו ומשתלטו או שיפרו? הקסטרצי שם עם הטעות הזאת, וטעות נוספת מצטרפת מצידו של... ביידן בן בסט, לא נעים, אבל הוא פשוט... לא לעולם חוסן, הוא לא היה בכושר כזה לאורך כל השנה, לאורך כל השנים. והפועל פתח תקווה, זו הקדנציה השנייה שלו ברמת השרון. אם כדור יפה רמת השרון, לא נבלים, לא מפעים את הכדור. צריכים להוכיח את עצמם והוא נותן להם עוד צ'אנס בינתיים. מה קורה בצד של רמת השרון, מעבר לדיבורים על הפנדל? זאדו רוצה לראות את שער השוויון, אומר לשחקנים. האם אנחנו בדרך לשער של גילי ורמוט? מכניס את הפנימה, לא מצליח לדייק. משהו חסר בנגיעה האחרונה של גילי ורמוט, ואנחנו נגיד שלום אדרי. שלום אדרי הוא מספר 10, הוא שחקן שמשחק אחרי חלוץ. זאת אומרת, הוא מספר 8 שמשחק בתפקיד מספר 10. הוא שחקן שמשחק אחרי חלוץ, והוא אמור יחד עם שמחון, אמורים להיות כרגע שני קשרים. עדיין גילי, הוא ינסה שוב להכניס פנימה, וזה חוזר על עצמו פעם אחר פעם. המסירות האלה שלא מגיעות אל הכתובת. הנמקה, כדור ארוך של משפטי, מחפש שם את... שלום אדרי. הנה של ניקולה סולסק שמחלץ את הכדור מהרן. אתה יודע משהו נדב, בוויכוח האם מכבי תל אביב תלויה מדי בהרן זהבי? אני חושב שהתשובה היא כזאת, אם מכבי תל אביב... אתה אומר שבא רחוק. אז לא, זה קרוב מאוד. רגע, רגע, זהבי לא מצליח להכניס את הכדור. מכבי יפה על המגרש. 4-3-3 המסודר, השני קשרים ה-50-50 יוצאים ללחוץ על הכדור כשאצל הקשרים האחורים של מכבי. זו קבוצה שיודעת מה היא רוצה. משפטי. ניקו. את הנעת הכדור קדימה. לא ריקן ולא אזולאי, זה לא האינסטינקט שלהם. להתקדם, לייצב את עצמו ולבעוט במצב הרבה יותר טוב מזה. אבל הוא רק בן 20 ויש פה דברים טובים. מוסה.
שולח כדור. עדיין זה לא נגמר. טעות כאן הייתה מצידו של משפטי לבות מכאן, אבל הנה צלי שם, ועוד הצלה גדולה של ליפשיץ, אבל היה נגדל. טוואטחה במשחק הליגה האחרון. לא הגענו לנו כאן כמובן לראות את כל המגרש כמו שהוא רואה יותר מכל אחד אחר. בינתיים, רמת השרון ממשיכה לשחק עם הרבה בפעם הראשונה כשחקן צעיר של הפועל תל אביב. שיחק כאן שנה וחצי בעונה הראשונה, בחצי עונה הראשונה, הצליח להשאיר את רמת השרון בליגה הלאומית. הוקיע כאן, רמת השרון לא מרימה ידיים, היא בפיגור 2-1 והיא לא מוכנה לוותר על המשחק הזה אחרי שהיא הצליחה להשמות ל-1-1. מרימה ידיים, היא בפיגור 2-1 והיא לא מוכנה לוותר על המשחק הזה אחרי שהיא הצליחה להשמות ל-1-1. הנה החטיפה עכשיו של... לא היה קל בשנה שעברה מול אשקלון, 1-0 בלבד. שער של ברק יצחקי. מול... קבוצה מהעיר שבה הוא גם שוקים אותן, שמתחשות בכל קרן, כמותן וחמורות מהן. יותר מזה, אולי לא משהו קרוב. לא, אולי חכמון ראה משהו שנעלם מעין המצלמה. רק יראה כמו משחק, היה חסר לה. בין החמש דקות מהפתיחה, אחת רוטינה, אין רוטינה להרכב הזה, נגיץ, אפשר להבין את זה. אבל יש לך את רדוניצה ויש לך את דן בסט, אין להם את הכדור עם הגב לשער, אחד מהם משתלט עליו והם משתלטו, או שיהיה פעם. אף אחד לא בא לקבל כדור, אף אחד לא בא לקבל כדור מהשוער. מה יש למכה בתל אביב? אני אגיד לך מה אני חושב שעומד לקרות עוד מעט, עוד מעט לפטר בוס ימאס מהעניין הזה ויעשה חילוף. לפני השוויון או אחרי השוויון? של האדומים, מה יקרה הערב עם הצהובים? שוב, גם במקרה הזה מול קבוצה והליגה הלאומית, הייתה כאן הגיעת יד של אולסק, אבל השופט במקרה הזה חכמון לא שורק. וצודק. שלבים מסוימים זה לא נראה טוב, אבל מהרגע שאירן זהבי נכנס, כאילו הכל הסתדר. יום יזולאי נבלם. השניות האחרונות, 50 שניות לסיום, אולי נראה לעשות בדיוק את זה. עכשיו שלומי אזולאי, מעלה את זה לרדונת שנוגח החוצה. ההסתנות של רדונת להפקיע סוף סוף במדעי מכבי תל אביב. היא המצוינת שלו והציעה קרועה מאוד של הקסלסי על קסלסי. הביטו מקבילו יפו את ניקולס אולסק, 77, הקשר האחורי של רמת השרון, אחד הקשרים הכי טובים בליגה א', קיבל את הקידום שמגיע לו. עומר צהלי שרשם במרכז נהדר היום בגלל כרטיסים צהובים. יואב זיו. הולך על בטוח. להשתלט עליו ומשתלטו או שיהיה פאול. הקסנצי שם עם הטעות הזאת וטעות נוספת מצטרפת מצידו של משפטי. אבל קובי מוסה עכשיו מחלץ את העסק. יפה של גילי, מצד שמאל פנוי לגמרי, עדת בן בסד ולשם הולך הכדור. מה יעשה עכשיו בן בסד? רגל שמאל המרכז! לא מספיק טוב, לא תהיה קרן, אבל הוא היה יכול להוציא מזה הרבה יותר. למרות שהוא ניסה להכניס את זה. לא, לא התקינו אותו. ברמות. תנועה יפה של גילי. והליגה הלאומית הייתה כאן הגיעת יד של אולסק, אבל השופט במקרה הזה חכמון לא שורק. וצודק. הכל, הכל. סרט פעולה, מה שנקרא. זהבי, עדיין אולי לא אמר את המילה האחרונה, יש עוד 90 שניות לסיום. שלי, כל נגיעה ברחבה זה פנדל. אז כמו שאמר לי אורזאט, אז כמו שאמר לי אורזאט, המשחקים יגמרו ב-8-8. אלף הלוואי, ב' אמיתיים, תהיו קצת עם common sense. בינתיים, ערן זהבי שם, כבר ברחבה, הוא רוצה להכריע את המשחק, אבל הייתה שם נגיעת יד. ערן זהבי רוצה להכריע. תראו לבו של זהבי. וזה משנה את המומנט, כשזהבי לוחץ. השכנים של סביבו... אז לא, זה קרוב מאוד. רגע, רגע, זהבי! לא מצליח להכניס את הכדור. מכבי רוצה את הרביעי, ואתה רואה שהיא מתעקשת. הייתה לו הזדמנות גדולה להבקיע במחצית הראשונה. כדור בראש של בן בסט. עכשיו שם על ידי משפטי, כדור חופשי למכבי. כן, תשמע, דבר אחד...